עומדת, אתם פשוט מקסימות. אז לצוות האולפנה למחול, אני עומדת כאן כנציגת ההורים, בשם כולם אני מורידה את הכובע בפניכם. נהוג לומר כי מורה טוב הוא מורה לחיים, וזה מה שהייתם לבנותינו. אתם מכירים את הבנות שרקדו כאן היום כבר 12 שנה, וההיכרות הזאת היא עמוקה ואמיתית. חלקכן היה איתנו כבר בסיום שנת המחול בסוף כיתה א', וחלקכן הצטרף בדרך. אלו גם אלו חולקים את רוחה של האולפנה הנפלאה הזו, המקדמת, דוחפת ודורשת מהבנות לתת את המיטב, ועם זו מחבקת, מנחמת ותומכת, תמיד תומכת. כהורים אנו משתהים מדי שנה לראות כיצד אתם משכילים בתבונה, מקצועיות וברגישות אין קץ להצעיד קדימה את כל אחת מהנערות בקצב המתאים ליכולתה. והכבוד שאתם נותנים לבנות כרקדניות וכבנות אדם מעורר הערכה כל פעם מחדש. נשמח לראות את האולפנה פעילה, משגשגת ומחנכת במלוא מובנה של המילה הזו, עוד דורות רבים. אנו מקווים ויודעים שכל מה שהענקתם לבנותינו בשנים האחרונות יהיה להם מורה דרך בחייהן הבוגרים. תודה רבה לכם על הכל. לשמחתנו זאת אינה פרידה. אנחנו נתראה שוב במופע סיום השנה. ולכן בנות יקרות, צמד המילים בגרות במחול מקפל בחובו שני עולמות שלמים. בגרות, נדמה כי כאשר בחרתם במחול כמגמת הגברה, ידעתם כי הדרך תהיה קשה ומאתגרת. אנחנו, נאמנים לתפקידנו כהורים, שמחנו אבל גם דאגנו מהעומס הצפוי על לוח הזמנים, מהקשיים החברתיים ומהמאמץ הנדרש מהגוף ובהנשמה. עם חלוף הזמן ראינו שיש על מי לסמוך, עליכן. נוכחנו לדעת שיש לכן את הכוחות הנפשיים ואת שמחת היצירה הנדרשים בשביל לקחת מהמסע המיוחד הזה רק טוב. בהחלט הוכחתן בגרות. מחול, הערב גרמתן למשפחות שלכן הרבה נחת, ואנחנו, נאמנים לתפקידנו כהורים, התמוגגנו כמה יפה אתן רוקדות. כמה חן יש בתנועות, כמה אומץ יש בחשיפה הכנה, כמה הכוריאוגרפיות שעשיתן מקסימות ונעימות לעין, וכמה תשומת לב לפרטים הקטנים ניכרת בכל עבודה. מחול בכל מובן המילה. בנות אהובות, הערב נראה כי מי שעשתה בגרות במחול יכולה לעשות הכל. לכו בכוחכם זה והצליחו בדרככם. אמנם מבחני הבגרות יהיו רק בעוד מספר ימים, אבל בשבילנו אתן 100. אני מזמינה נציג מכל משפחה לתת משהו קטן לבנות באופן חופשי, מיידי ומקביל. מה אני עכשיו בצד הבא? לא, אמא כבר מגיעה.